בעל עסק יקר, כולנו חווים קשיים היום. אין מה לעשות, זה חזק מאיתנו. רק אנחנו צריכים להבין דבר אחד. שאם אני יודע לעשות את הכי טוב בעסק שלי, ואותו נותן שירות יודע לעשות הכי טוב בעסק שלו, אני ככל הנראה אפנה אליו כדי שיעשה זה עבורי, כדי שיקח ממני את כל הדברים שאני לא רוצה להתעסק בהם, לעשות את מה שאני עושה הכי טוב, לתת לו לעשות את מה שהוא עושה הכי טוב, ככה אנחנו נראה תוצאות. ברגע שמשותפים את אותו מיינדסט, אנחנו יכולים להגיע לתוצאות מטורפות. כדי שאין מצב כזה שהמתחרה שלי, הקולגה שלי, שהוא רק שנה בתחום, פתאום אני רואה אותו עולה, ואני 5, 6, 10 שנים בתחום, פתאום יורד, וכאילו השקעתי בעולם הדיגיטלי. ולכן אני אומר, באופן די ברור, חייבים להשקיע במיתוג, בשיווק, ואז במחירות פשוט יותר קל. וכל המכלול הזה, זה מה שנקרא, מי אנחנו כמותג. בסוף מדברים עליך, מבינים מה אתה עושה, מה יש לך להציע, כל הדברים האלה, ועם הזמן, אתה רק בונה את עצמך ומתפתח דיגיטלית. תעקוב אחריי לעוד תכנים נוספים.